מערכת הסלפון יומן שיחות. בדומה למרכז שליטה, אנו רואים בחלק העליון של המסך את כל השיחות שהתקבלו היום במרכזייה. אם זה שיחות יוצאות, נכנסות, שיחות שלא נהנו, שיחות פנימיות וסך הכל שיחות. בנוסף לזה, אנו רואים גרף של התפלגות שיחות נכנסות, בו ניתן לראות באחוזים כמה שיחות נכנסו למערכת, כמה שיחות לא נהנו וכמה טופלו. לגבי שיחות שטופלו נדבר מאוחר יותר. גרף נוסף שקיים במערכת הוא מידע על המדיות מהם התקשרו הלקוחות. יומן השיחות שלנו מחולק לשני חלקים. החלק הראשון בהם ניתן לסנן על פי דברים קבועים מראש, כמו דברים לטיפול, שיחות שנכנסו לטיפול, שיחות שלא נהנו, שיחות שצריך לחזור, לידים נכנסות ויוצאות, וסינון מורחב בהם ניתן להגיע לרמה של טווח שעות, זמן למענה, משך השיחה, כמובן מקור השיחה, סוג מדיה ומספר טלפון ספציפי אותו אנחנו מחפשים במערכת. על ידי לחיצה על השיחה אנו מקבלים את ההרחבה שלה, בו ניתן לראות אם הלקוח התקשר מספר פעמים על פי כמות השיחות שכתוב, אם השיחות הן שיחות יוצאות או נכנסות, כמובן ההקלטה, האם לפתוח תיק לקוח ישירות, שמירת הקובץ ואפילו לרשום הערות על השיחה עצמה. ישנם מספר צלמיות, הצלמית של שיחה יוצאת, תלמיד של כל מי בן אדם השאיר מספר הטלפון להתקשרות אליו, ניתן לחזור אליו למספר ממנו להתקשר או למספר אחר שרשם במערכת, ושיחה נכנסת. כמו כן, יש לנו אפשרות לסמן כל שיחה לטיפול עתידי על ידי הקשה על הכוכבית, או סימון לעשות פעולות נוספות כגון הוצאה לאקסל.